באמת בפעם הראשונה יש לו את החיוך כזה שקשה לפספס. בהתחלה חשבתי שמישהו יבוא, יעזור לי בשיעורים וכל מיני דברים כאלה, בלימודים רק, אבל זה ממש לא זה. גם שהלכנו פעם הראשונה אני והוא לים, אני פחדתי ממש להיכנס לים, והוא אמר לי, אל תדאג, לא יקרה לך כלום, והנה, למדתי שגם אם אני פוחד ממשהו, לפחות אני חייב לנסות אותו. הוא גם לימד אותי לגלוש בלי גלשן, לתפוס את הגלים בלי גלשן. שזה נשמע כאילו גם אני גולש, אבל אני רק בורא. לא, שקט, תזרום. להיות שם בשביל מישהו, משהו שאיפה שאולי היה חסר לך או דברים כאלה, אבל בעצם להיות שם בשביל עוד מישהו, אתה יכול לעזור לו. לי לא היה מי שינחה אותי, לי לא היה מי שיגיד לי אל תדאגי, הכל יהיה בסדר. אני בת יחידה, אין לי אחים ואחיות. אנחנו לפעמים מסתובבות בקניונים, לפעמים הולכות אליה הביתה, לפעמים אצלנו, לפעמים בעיר. זה הקליק. הם 5 אחים והיא אחות הבוגרת, אז היא לא יודעת מה זה להיות אחות קטנה. זה קצת קשה שאין לך עוד אחות מעלייך, שאת יכולה להתפנק עליה. בתחילת הקשר זה היה קשה, זה לא היה פשוט, ולאט לאט למדנו להכיר אחת את השנייה, וזו הייתה קפיצת מדרגה משמעותית, וזה הכל נעשה בעזרת הרכזת של העמותה, עם ליווי, עם התייעצות, ואני לגמרי בהנימון בקשר עכשיו, כאילו אחרי כל העבודה הקשה. כן, אני כן מרגישה שאני מעצימה אותה, ושהיא לומדת ממני, והיא צומחת. כל פגישה לפגישה זה רק יותר ויותר כיף ומעצים ומספק. ואני לא מוותרת על שום פגישה, מבחנים, עבודה, כלום, אני לא מוותרת. זה סיפוק שמקבלים מכל בעצם האח בוגר שאתה רוצה. ומעבר לזה זה הכל, כמו שאמר, הרוב זה דברים שגרתיים, אבל כשאתה מצליח להגיע למקומות שחסר לו בעצם זה שווה הכל. הוא נמצא אצלי בלב ואני מרגיש שהוא האח אמיתי שלי. אני אוהב אותו.